עזר ויצמן משנה דמות. מאז תפס את מקומו כחבר מפלגת העבודה, הוא מלטש את עצמו ומדבר באופן חד וברור יותר בנושאים המדיניים השנויים במחלוקת. פעם נהגו לכנותו הילד הרע שאינו יושב רגע במנוחה. היום, כשכבר עבר את גיל ה-60, הוא משתדל לנפץ את הדימוי הזה. דומה שאיזר של מפלגת העבודה מיושב ונינוח יותר כאשר הוא תובע את תוכניותיו, אפילו באוזניו של ניסנוב, הספר הוותיק שטיפל בראש הזה כשהיה שר התחבורה, שר הביטחון ועכשיו שר בלי תיק. ואני מקווה שאני אספר לך עוד כראש ממשלה. אבל יש שמועות שאתה תהיה שר... שר... איך זה נקרא? שר... מה זה שמועות שיהיה שר? אני עכשיו שר שמולי. לא, אתה תהיה שר החוץ. לא, בוא. יש שמועות, יש שמועות. אל תתעסק קצת בשמועות, תחתוך לי את הצבא. בוא. יש שמועות. שמולי, תספר את עזר ויצמן, זה אחרת מה שלספר שר אחר. עזר יש לו ייחוס. ייחוס. את הייחוס לא קונים אותו בכסף. זה שרשרת. אני אחרוש את הארץ הזאת מצפון לדרום, ממזרח למערב.